חלקי מערכת העיכול, נתחיל מן הפה, שהוא את חלל הפה, ומעליו רואים את חלל האף, מיד מחובר אליו לוע מתחתיו, נחזור לחלל הפה, את מרכזו תופס הלשון, מעליו יש לנו בלוטת צד האוזן, ומתחתיו יש לנו בלוטה תת ליסטית ובלוטת תלת לשון. כל הבלוטות האלו יוצרות רוק בתוך הפה, הן מפרישות על המזון, אנזימים וחומרים המסייעים בעיכול המזון. נמשיך בצינור, הנה הלוע, מתחתיו מחובר הוושט, משמאלו ניתן לראות את קני הנשימה הקשיח לעומת הוושט הדקיקה והרכה. הוושט מחוברת ישירות לקיבה, מעל הקיבה ניתן לראות את הלבלב שמפריש חומרים דרך צינור הלבלב אל מערכות העיכול, ביניהם אל הטריסריון שנמצא אחריו, ומעל הטריסריון יש לנו את הכבד ואת כיס המרה שמפריש לנו חומרים אל הטריסריון לפעילות העיכול. אלו חומרים יוצרים מהשמן בועיות קטנות. נמשיך במסע במערכת העיגול, אנחנו מגיעים אל המעי הדק, רואים את המעי הגס. המעי הגס בנוי גם הוא כמו המעי הדק מחלקים, מספר חלקים ממנו, זה המעי העיוור, זה תוספתן, החלחולת ופי הטבעת. נעשה שוב סריקה לגבי המערכות, נסרוק את המערכות מימין ומשמאל. נתחיל בצד השמאלי, יש לנו תחלחולת, תוספתן, מעי העיוור, מעי גס יורד, מעי גס עולה, מעי גס רוחבי שנמצא לרוחב הבטן. העולה והיורד הם משני צדדיו של מערכת העיכול המעי הדק. אחד מהם עולה, שזהו הצד השמאלי שמחובר אל המעי הדק באזור המעי העיוור. אחר כך יש לנו אותו רוחבי, ומשם היורד, כמו שתיארנו, אל החלחולת ופי הטבעת. נמשיך במסע למעלה, נגיע לחלקים נוספים, צינור המרה המשותף, הטריסריון, כיס המרה, הכבד, חלל הפה, ובלוטות הרוק, תת לשוני, תת ליסטי וצד האוזן. נעבור לכל החלקים המסומנים בצד ימין, יש לנו את הלוע מחבר את חלל הפה וחלל האף אל הוושט, מתחתיו הוושט, אנחנו יכולים לראות את הלבלב, צינור הלבלב, את הקיבה, ומתחתיה את המעי הדק, ובסוף אנחנו רואים את פי הטבעת. תודה על הצפייה. יום מקסים.